הבן איש חי עליו השלום. אביו קורא ביליהו. הסבא הגדול, רבי משה חיים. רבי משה חיים, הסבא של הרב בן איש חי. היה ענק בתורה. ענק במצוות היה. אמרו עליו משפט, על הסבא של בן איש חיים. ממשה עד משה לא קם כמשה. זה למעלה רמב״ם. משה רבנו עד הרמב״ם, לא למעלה. אמרו עליו, ממשה עד משה, משה חיים לא קם כמשה. היה ענק. הגאון מבינה. איפה דרגה? הגאון מבינה. לא, תלמיד קורא לו רבי ישראל משקלוב. חבר ספר פת השולחן. ספר חבר השולחן. קיבל הסכמה ממשה חיים. איזה מילים. פטיש הימיני, פטיש החזק, עמוד הימיני, אור העליון, איזה מילים. העולם הכיר בו, משה חיים, העמיד תורה ענק שבענקים היה. אבל עם כל זה, היה גם חכם גדול. סיפרו, פעם באו אליו שתי אנשים, לדין תורה. אחד תובע את השני בכסף, חייב לי וחייב לי, לא חייב לך בכלל. תובע ונתבע. משה חיים הרגיש שהתובע שקרן. הוא יודע, הרגיש שהוא שקרן, לא דבר אמת. הוא אומר, שמה, אתה רוצה כסף? שבע. מוכן לי שבע. אני מוכן לי שבע. אתה אומר, מוכן לי שבע, שקר. אני מוכן לי שבע, הרב, הוא חייב לי כסף. טוב, אין בעיה. הוא אומר, שמה דבר אחד. שמש, בוא הנה. לך תביא לי את שלוחות הברית. אני משביע אותך, לא בבא. שלוחות הברית אני משביע אותך. שתי לוחות הברית. זה שמע ככה, חיל לרעוד. הרב טוב הוא לבד. בחדר, מה קרה? הרב, אני מתחרט. מה, אני שקרן. שעות הברית, אני לא רוצה. מה, שעות הברית של משה רבנו? אני לא רוצה לבכות. אני אשלם את הכל. הודע על האמת. טוב, אחר כך נגמר הסיפור. אומר לו, פה דאב, תגיד לי, אני יכול לראות את שתי לוחות הברית? לראות את זה. בוודאי, בוא תראות, מה הבעיה? הביא לו ספר, השלה. יש ספר נקרא השלה, שלה שלבות, שלה שלוחות הברית. שלה שלוחות הברית. הוא התכוונתי להשביע אותך בספר הזה, לא בבבב. ככה, הוא חשב שיש לוחות הברית זה משמיים. יחקר לו, יחקר לו. הוא אומר, תראו, איזה היה חוכמה. חוכמה, דירה לכל הדבר. ענק שבע ענק, אם יהיה רצון, זכות משה חיים עליו השלום, תגן עלינו הכל ישראל, לגאולה שלה בקרוב בקרוב, וכן יהיה רצון ונאמר אמן.